לכל כזה, בכל מסתם. יכול להיות שזה נשמע, לא יודע. בגללך היא יושבת בבית ולא רוצה להתאהב אותו, בוכה לי לרצה לי. פוחדת להתאכזב בי שישברו לה את הלב. לקחתה אותה בתור סטוץ בשביל הקטע, בגלל שחשבת שזה יעשה אותך גבר מול החברים שלך, בשביל הפוזה, בשביל הסטטוס במערכת יחסים. אז זרקתה לה מילים, קניתה אותה, היא אהבה אותך, אבל אחר כך זרקת, הלכת לחפש אחרת, בזמן שהיא בבית שבורה וסגורה עם עצמה. ובגלל מה? בגללך? בגלל הגבריות שלך, בינתיים אתה נהנה והיא שבורה בבית, לא רוצה להתאהב, אתה מפחד שיקחו אותה בתור סטוס ולא כאהבה, מתי כזאת מדלדה בשביל הכיף, בשביל הפוזה, אז תבינו, אתם מילים על חיבון אחרים, עושה סנרים מגילים עם מילה, אני אש קרדיט לי, ודי לסטוצים ימוצצים לפרה ויורדים ליום כיף, שבת שלום, ידור מזדיין. סולוטופים. מה, אני חושב שתפסיק. לא. לא.